היי לכולם, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. היום אנחנו הולכות להתארגן ביחד, לקשקש, לפטפט. יש לי מלא מה לספר לכן, מלא זמן לא צילמתי לכן, בואו להתארגן איתי. אז די התגעגעתי, בלי יותר מדי חפירות, בואו פשוט נתחיל. אני מתחילה מהפריימר של פלורמר בקולקציית אביב שלהם, ככה לתת טיפה לחות לאור. האמת ששמתי לפני זה גם סרום, אבל עוד קצת לחות אף פעם לא מזיק, אז ככה מורחת טוב טוב על האור, ואני אתן לזה איזה שתי דקות להיספג. בינתיים אני אספר לכם שסיימתי את הקורס באנגלית. האמת שסיימתי אותו כבר לפני איזה שבועיים, אבל לא יצא לי לדבר איתכם כל כך מאז, אז סיימתי ועברתי בהצלחה. האמת אני התחברתי לזה שזה היה מקוון וממוקד, כאילו סיימנו את זה תוך 3 שבועות, וזהו, זה מאחוריי. למרות שלפי מה שנראה עכשיו, אנחנו עדיין הולכים ללמוד מקוון בתחילת שנה ב', אז יכול להיות שאולי הייתי צריכה לעשות את זה במהלך הסמסטר, זה עדיין היה מקוון, אבל זה פשוט היה הרבה יותר ארוך, אבל זה היה בחינם, ואני שילמתי 2,000 שקל על זה. אז טוב, לא להתבאס עכשיו, זה מה יש. ועכשיו, אחרי שהפריימר ככה נספג, אני הולכת להשתמש במייקאפ של קטריס, שעומד להיגמר לי, ואני חייבת לעשות הזמנה מאתר הפולני. האמת שמלא זמן לא הזמנתי מהם, וכאילו יש פה ממש שאריות, וזה הצבע שמתאים לי כרגע בקיץ. המראה שלי פה בצד, אז יש מצב שאני טיפה אסתכל הצידה, אז מורחת את המייקאפ בעזרת ספוגית. הספוגית שלי של סיגמה, ורציתי להזמין עוד אחת מהפולני. אני חושבת שזאת הספוגית שהכי אהבתי. כבר סיפרתי לכם שהרבה המליצו לי על הספוגית של ריל טכניקס, ווואי, לא אהבתי אותה, כאילו מפתיע, כי באמת רוב ההמלצות אחרי ביוטי בלנדר היו על ריל טכניקס, אז כן, זה קצת מפתיע. אבל פחות התחברתי, קורה, נראה לי זה הזמן לאסוף את השיער. נעשה רגע איזה גולגול כזה. ככה. אני אשים זריז עיפרון גבות ואני אחזור אליכן. זהו, ציירתי את הגבות, אני משלימה את זה עם הג'ל הגבות של סקרה, שכבר אמרתי לכן שאני ממש כאילו אוהבת אותו ומרוצה ממנו. טוב, האמת שעם כל הקשקושים האלה רציתי לספר לכם משהו הרבה הרבה יותר מעניין, אז אני אנסה לעשות את זה תוך כדי, למרות שכן, אני יודעת שאני נתקעת כזה קצת, אבל אני פשוט אספר לכם. אני החלטתי לעשות משהו שדיברתי עליו, האמת, די מזמן, יותר באינסטגרם. האמת, שיתפתי כזה את העוקבות שלי שאני חושבת להתחיל לעשות סטיילינג לבנות, לנשים. זה משהו שאני מאוד אוהבת, מאוד מתחברת אליו. חקרתי המון באינטרנט גם על גזרות, על מבנה גוף, ובאופן כללי אני כן חושבת שיש לי את זה, כאילו מבחינת התאמת צבעים, דברים כאלה. אני באמת הרבה פעמים בנות מתייעצות איתי, כאילו אחרי ההמלצות שאני עושה גם מחנויות, דברים כאלה, הרבה בנות מתייעצות איתי, שולחות לי כל מיני דברים, אז כאילו בגלל זה אני אומרת שנראה לי שיש לי את זה, כי בנות פונות אליי לעזרה, שאני אעזור להן מה לבחור, מה ללבוש, וזה הכי מרגש אותי בעולם. ודיברתי באמת הרבה על זה שאני חושבת להתחיל לעשות ככה סטיילינג, משהו שאני אוהבת, מתחברת אליו. אני שמחה לספר לכם שהחלטתי ללכת על זה. מה שנתן לי את הפוש, זאת אחת הצופות שלי ביוטיוב, והיא עוקבת אחריי גם באינסטגרם. היא שלחה לי הודעה שהיא הייתה מאוד רוצה שאני אעשה את הסטיילינג, שאני כבר אתחיל עם זה. ואני אמרתי, טוב, למה לא, אני אנסה איתה פעם ראשונה ככה. לקח לי כמה ימים לחשוב על זה, לקחתי את הזמן, כי תמיד מפחיד לעשות משהו שהוא חדש וללכת על זה, אבל עשיתי את זה, ואחרי שעשיתי את זה
הבנתי כמה אני אוהבת את זה, כמה אני מתחברת לזה, כמה נהניתי ללכת, לפגוש מישהי, לסדר לה את הארון. אני כבר אספר לכם על שלוש אופציות שיש. אז ככה באמת לעזור לה להרכיב לוקים, אאוטפיטים, וכאילו מה שיותר מרגש זה שככה היא שולחת לי ביום תמונה של איזה לוק שהרכבנו ביחד בבוקר, נגיד היא שולחת לי תראי מה לבשתי, ואני רואה שככה נפתח לה הראש וכל מיני דברים שאני הרכבתי לה, אז היא לובשת ונהנית מזה וכותבת לי כמה נפתח לה הראש מבחינת סגנונות. בקיצור, זה הכי מספק אותי בעולם, אתם לא מבינות כמה, וכל כך נהניתי מהתהליך, כאילו הייתי אצלה 4 שעות, זה עבר לי כמו חצי שעה כי כל כך נהניתי והיה לי כיף. ובעצם החלטתי לבנות 3 אופציות לסטיילינג, כשהאופציה הראשונה זה שאני מגיעה לבית הלקוחה ובעצם אנחנו עושות סידור ארון ובניית אאוטפיטים, אנחנו עוברות באמת על כל הבגדים, אני בודקת מה להשאיר, מה לזרוק, כמובן בהסכמה של הלקוחה, אבל תמיד יש דברים שפחות מתאימים, פחות מחמיאים, אז לפעמים צריך את הבן אדם הזה מבחוץ שיגיד לך, תקשיבי, זה עבר זמנו להעיף, אז לעשות איזשהו סדר. ואחרי שאנחנו ממיינות הכל, אנחנו בעצם בונות אאוטפיטים וכמה שיותר, כדי שבעצם לא תצטרכי לשבור את הראש בבוקר, לא תצטרכי לחשוב יותר מדי. אנחנו מצלמות הכל, יהיה לך תיקייה שלמה בטלפון של כל האאוטפיטים שבנינו, וכל בוקר פשוט תוכלי להסתכל במה בא לך לשים, מה בא לך ללבוש היום, בין אם זה ליום יום, בין אם זה ליציאה. כמובן הכל לפי הצרכים של הלקוחה, אם היא עובדת במשרד, היא צריכה דברים יותר אלגנטיים, אז זה יהיה בהתאם, הלוקים יהיו בהתאם לזה. אם היא צריכה משהו יותר פשוט, יותר קליל, אז הכל לפי הצרכים של הלקוחה. לדוגמה, הלקוחה שאני הייתי אצלה, עשינו את האופציה הזו, האופציה הראשונה של להגיע ללקוחה ולבנות בעצם אאוטפיטים, לבנות לוקים. לבחורה יש ארון מדהים, היא בחורה חרדית, שזה לא הסגנון לבוש שלי, וזה בעצם מה שמוכיח ש... זה לא משנה, התאמת צבעים, התאמת גזרות, התאמת בד, זה לא משנה אם זה חצאית ארוכה, חצאית קצרה. אם את יודעת לעשות את זה, אז את יודעת לעשות את זה. בנינו לה לוקים מושלמים, וכמו שאמרתי, יש לה בגדים ממש יפים. היא ספציפית פשוט התקשתה בלבנות את הלוקים, לסדר את זה ביחד. חייבת להדליק מזגן, יהיה לי חם, רגע. כן, אז עשינו לה ככה סדר, בנינו קרוב ל-30 לוקים, צילמנו הכל, וכל בוקר היא שולחת לי מה היא לבשה, וזה מדהים, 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 מדהים וכיף. אני אשים מאסקרה ותוך כדי אני אדבר על האופציה השנייה. יותר בהרחבה, אני עשיתי איילייט באינסטגרם שקוראים לו סטיילינג, ויש שם גם כמה דוגמאות מהאופציות שבנינו עם הבחורה, ואפשר להיכנס ולקרוא יותר לעומק גם לגבי מחירים. הכל אתם מוזמנות לשאול אותי בפרטי. באמת ניסיתי להנגיש את המחירים ממש, זה עם הגעה עד לבית הלקוחה. אני נסעתי עד לבאר שבע ללקוחה הזו, אז קחו בחשבון, תחשבו, זה דלק, זה זמן, אז ככה עשיתי איזשהו מחיר כללי שיחסה גם על זה, ועדיין יהיה מאוד מאוד נגיש. בקיצור, האופציה השנייה זה לעשות יום שופינג ממוקד לפי הצרכים שלך, ובעצם לבנות ארון שהוא על זמני, לבנות בסיס טוב וחזק לארון שלך. אני חושבת שבוא נגיד 80% צריך להיות בסיס בפלטות צבעים שישתלבו אחת עם השנייה, כדי שאפשר יהיה לבנות כמה שיותר לוקים, שלא יהיה מכנס שהוא לא מתאים לשום חולצה, אלא שהמכנס יתאים לכמה שיותר חולצות בארון, ואז בעצם כל לוק הוא שונה. אז אני אומרת 80% צריך להיות באמת הדברים הבסיסיים האלה, ואז על זה להלביש בערך 20% שהם טרנדים, ואז כל פעם הכל נראה שונה. בקיצור, מלתחה שתשמש אותך לטווח ארוך. המאסקרה ששמתי היא של פלומר, ולא אמרתי לכם, הצללית שטיפ טיפה ככה שמתי להאיר את הפנים של קליניק, צללית ג'ל. ואני עוברת לברונזר, גם ברונזר של פלומר, כן, מה לעשות, מכורה. קצת ברונזר, קצת צבע. האופציה השלישית זה בעצם סטיילינג מלא. שמה זה אומר? זה אומר שביום הראשון אני מגיעה אלייך, אנחנו ממיינות את הארון,
עושות סדר, בודקות מה טוב, מה לא טוב, כמו באופציה הראשונה שאמרתי לכן, בונות אאוטפיטים ובעצם מאתרות מה חסר לך בארון לבניית מלתחה באמת מושלמת שתתאים להכל. מתה על הצבע של הברונזר הזה, תקשיבו, זה גוון מט מוקה 07, הוא מושלם ואני מכורה אליו. נראה לי יש לי בעיות קשב שלא הותרו אף פעם. במפגש השני אנחנו נצא ליום שופינג ממוקד, אחר הפריטים ככה שמצאנו, הבגדים, האקססוריז שחסרים, ובסוף היום אנחנו נחזור ככה לבניית לוקים סופיים, סופיים, נצלם אותם, נשמור אותם. יותר מפורט אפשר לראות באינסטגרם, ב-Eyelight Styling כמו שאמרתי. אני ממשיכה לשימר, אוי השימר הזה כל כך יפה, שימר של עופרה. צריך ממנו כל כך צעד באמת, והוא עושה את העבודה. מושלם, מושלם. טוב, אז נראה לי פירטתי ככה על כל החבילות, שלוש חבילות. כמו שאמרתי, המחירים באמת נגישים. תבדקו את המחירים של סטיילינג, תבדקו את המחירים שלי, אתם תראו שבאמת הנגשתי את זה כמה שיכולתי. לסיום סיומת, קצת על השפתיים. דבר אחרון לגבי הסטיילינג, דקה, אני אשים עיפרון ואז אני אגיד לכם. מתה על הצבע של העיפרון הזה, אבל אני אוסיף טיפ-טיפה מהמיני ליקוויד הזה של עופרה קוסמטיקס, הוא בגוון סאו פאולו. ותראו איזה גוון יפה זה נותן, תקשיבו, אני מתה על השילוב הזה. העיפרון של איל מקיאז' הוא בגוון טוסט, ועם האודם הזה. תקשיבו, זה עושה שילוב מושלם. כן, שיער, מה קורה? אז מה שרציתי להגיד זה שבאמת בשביל שגם יהיה לכן יותר נוח, דאגתי שאפשר יהיה גם לשלם באשראי בתשלומים, לא רק בהעברה בנקאית. בדיוק מספר התשלומים, תלוי בחבילה, דברו איתי בפרטים, אתן מעוניינות, אני אסביר לכן הכל הכל הכל. אז ככה שתוכלו קצת לפרוס את זה ושיהיה לכן יותר נוח ולא הכל בבת אחת, אני יודעת שזה מאוד מקל, גם עליי. אז ככה יש את האופציה הזו שזה מדהים. והאמת שמישהי שדיברה איתי בפרטי חשבה לעשות את זה כמתנה לחברה, שזה משהו שיכול להיות מהמם, אפילו כמה חברות ביחד, לעשות את זה כמתנה לחברה, אני לא חשבתי על זה, וזה רעיון מדהים. אז זהו, אני מקווה שלא חפרתי לכן יותר מדי, אבל זה משהו שככה ממש ריגש אותי ורציתי לדבר איתכן עליו. ואפשר גם נראה לי לראות עליי שזה משהו שהוא מרגש ושאני נהנית מזה ושאני אוהבת את זה, ואני מקווה שזה יגדל ויצמח. אני לא חושבת שעכשיו זה יהפוך לעבודה העיקרית שלי, למרות שמאוד הייתי רוצה כי אני נהנית מזה, אבל אני מאמינה שלאט לאט, צעד אחרי צעד, אני אגיע גם לזה. כרגע אני לא מצפה שזה יהיה הדבר המרכזי שאני אעסוק בו, אבל אני מקווה שעם הזמן אולי כן, אולי יפתחו בפניי עוד דלתות, עוד תחומים שככה יעניינו אותי. אז תגידו לי מה אתן חושבות על הרעיון, אני יותר מאשמח לשמוע. אני ממש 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 מקווה שנהניתן כמוני מהסרטון, ממש נהניתי לצלם לכן אותו ולקשקש איתכן. אם אתן במקרה עדיין לא רשומות לערוץ, אני יותר מאשמח שתירשמו ותפרגנו לי ותעזרו לי ככה לקדם ולפתח את הערוץ. אתן באמת לא מבינות כמה שזה עוזר. אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון, להשאיר תגובה, ואני אוהבת אתכן מלא מלא מלא. מקווה שנהניתן ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי!